אתם חייבים לשמוע את הסיפור הבא. רשת בי הודיעה שהיא מצטרפת לשליטה ביום שלישי. די טריוויאלי, לא? הם רוצים שמדינת ישראל תישאר מדינה יהודית, דמוקרטית וליברלית. שמענו שביום שלישי ביג עוצרים הכל, ושמענו שיש עליהם חרם. בן גביר וינון מגל וכל החבר'ה האלה קראו להחרים רשת ישראלית. מטה הצרכנות הליברלי התגייס בכל הכוח. והחל מעכשיו אנחנו מגיעים לכאן לביג ביוקנה ובקרמיאל ובבאר שבע ובכל הארץ לקנות. אז אנחנו חברת סקאי ואיתנו הרבה מההייטק. אנחנו נגד חרמות ואנחנו בעד כל מי שרוצה להביע דעתו. אנחנו עושה כל מה שאנחנו יכולים שחברת ביג לא רק שלא תיפגע, אלא אפילו תצא מרווחת. גם אני קונה היום בביג. אנחנו פה כדי להגיד לכם אתם גדולים, ואנחנו נתמוך בכם, ואנחנו נעשה מה שאנחנו יכולים להגיד לכם כל הכבוד. לכו לקנות בביג, יאללה, ככה אנחנו מגבירים את האור.